אהלן חברים, שלחו לי היום שאלה מאוד מיוחדת, אז אני רושם אותה, היא שאלה מ-2019, חורף, ווינטר, מועד A, שאלה מספר 12. אוקיי, שאלה מאוד מלחיצה בסוף המבחן, אז בואו נפשט את השאלה ונסביר אותה, אני חושב ששאלה מאוד מאוד טובה ומתעסקת בתחום מאוד ספציפי, שלא כל כך רואים אותו יותר מדי, אבל אין שום סיבה שהוא לא יופיע, אז כדאי להכיר אותו, כי הוא מאוד מאוד דומה לשאלות אחרות שאתם מכירים, עם איזה שטיק קטן, אז עובדים על משהו מאוד מאוד נפוץ, מוסיפים את השטיק ויש לכם עוד ים של שאלות שנפתחות בפניכם, אז אני חושב שזו שאלה חשובה. אז מה, יש לנו שתי קליפות, הנה, קליפה גלילית, ארוכה מאוד. אני מאוד מאוד חשוב לי שתדגישו את זה, שיש לכם את זה בשאלה, ארוכה מאוד. מה הכוונה ארוכה מאוד? שיחידת האורך שלה, היחידה הזאת, היא מאוד מאוד גדולה ביחס ליחידה של הרדיוס שלה, אוקיי? אז זה חשוב מאוד לזכור. עכשיו, הגודל של הדבר הזה הוא 2A. עכשיו, למה 2A? למה שזה יהיה 2A? למה לא A? כי יש לנו פה בפנים, ציר משותף, עוד גליל כזה, שהוא הבחור שבגודל A. הנה פה, וכאן. אז הנה הקליפה הגלילית הזאת. עכשיו, בקליפה הזאת, זה לא קליפה גלילית רגילה, אבל המעטפת של הקליפה הזאת זורם זרם. אז כאן זורם זרם I. כאן זורם זרם I בכיוון למטה. הנה, כאן בכיוון למעלה, זורם פה I, אוקיי? וכאן זורם זרם בכיוון למטה בקליפה הזאת. בסדר, זה ממש שזה יהיה ברור, בקליפה הזאת כאן, בקליפה הזאת הטוטל של כל הזרמים נותנים I, ופה בלמטה גם נותנים I. אז זה הסיפור, מעולה, גליל עם זרם, עד פה יפה וקלאסי. ומה שואלים? שואלים מהי ההשראות? מהי ההשראות של המפלצת הזאת? אוקיי? בסדר, עכשיו זה ארוך מאוד, כן? זה גם, הוא גם ארוך מאוד, נדגיש את זה. אז מה ההשראות של הדבר הזה? אז חבר'ה, מה הנוסחה להשראות? הנוסחה להשראות זה פי, פי בי, נכון? שווה IL, קל לזכור, זה כמו ישראל, IL, נכון? פי בי שווה IL, נכון? איזה נוסחה זה מזכיר לנו? פי שווה IL, זה מזכיר לנו את הנוסחה של קבל, נכון? Q שווה CV. בואו נתקן את המיקומים, נכון? L ו-I. נכון? זה מאוד מאוד דומה לנוסחה הזאת. מאיפה Q? הנה, Q הזה, נכון? ו-V הזה, אז הם בעצם פרללטים לזה. מה זה C? C זה כמה אני יכול לאגור מטען על החלק שלי. וכאן L זה כמה אני יכול, C זה כמה אני יכול לאגור שדה חשמלי, ו-L זה כמה אני יכול לאגור שדה מגנטי. אז בעצם רוצים שתגידו מה השראות של היצור הזה, אבל השראות ליחידת אורך, אוקיי? כלומר, הם מבינים שזה מאוד מאוד ארוך, אז אומרים, תבחרו איזושהי יחידת אורך L, ותמצאו לי את L חלקי L. אוקיי? זה הרעיון, זה מה ששואלים. שווה סימן שאלה, היצור הזה. אז סתם נראה לכם פה את האנלוגיה של Q שווה CV, אוקיי? כי אופן עבודה הייתה מאוד מאוד דומה. אז מה קורה פה? אז בעצם מי שמחפשים, אם אני מאחד את זה וזה, אני מבין שתכלס, מי שרוצים באמת, זה L שווה Q, לא Q, שווה פי B חלקי I, נכון? וחלקי L. זה מה שבעצם מחפשים, אז הנה עוד פעם. אז אני צריך למצוא את פי B, נכון? חלקי I וחלקי L, זה מה שרוצים שאני אעשה פה, נכון? כי אם זה שווה, הבנתם אותי, נכון? מעולה. עכשיו, מי זה פיבי? אני כאילו עושה איתכם את זה בצורה מודרכת, איך אני חושב. כאילו, אני אגש לשאלה, אוקיי, אני מנסה להבין מה יש לי, שאלו השראות, השראות זה זה, אמרו, השראות ליחידת אורך, יש לי את זה, זה הנוסחה הזאת, זה, אז אני צריך להגיע לכיוון הזה, צריך למצוא את פיבי כנראה איכשהו, אוקיי? אז מי זה פיבי? פי-B זה, מה ההגדרה שלו? זה B, זה אינטגרל על B, דוט DA, נכון? זה בעצם לבחור איזשהו שטח, אוקיי? ולראות מה השדה המגנטי שחודר אותו. לעשות איתו דוט ולסכום זה פי-B. אז זה תכלס מה שאני צריך למצוא. מי חסר לי? אין לי מושג מה השדה הזה. אין לי מושג גם איזה שטח לבחור. לא יודע את זה ולא יודע את זה, אוקיי? אז בוא נבין איפה השדה המגנטי מתנהג במרחב. אם נגיד הוא הולך לשם,
נשים לו פה איזשהו משטח ונתפוס אותו. אם הוא הולך לשם, נשים לו איזה משטח ונתפוס אותו. אז זה לגבי השטח, אז אני יודע שאם אני אמצא את זה, אני גם אבין מי ה-DA הזה שמדברים עליו. אז תכלס כל השאלות, יותר נכון נעשה את החץ ככה. אז יותר נכון כל השאלות שלי מתרכזות למי זה בעצם B. זה חוזר אליו. מי אתה בעצם B כדי שאני אבחר DA מתאים? זו השאלה, אוקיי? נתתי פה איזה בריף לאיך אני ראיתי מה צריך לעשות. עכשיו גם אומרים לי שהגלילים האלה, מה זוכרים? מאוד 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 ארוכים. אם מאוד מאוד ארוכים, זה כנראה הולך לכיוון של אמפר ולא של ביוסבר. כי ביוסבר זה איזשהו טייל שהוא בדרך כלל עקום וכזה צריך את היחידה של איך הוא מתנהג הטייל, הדיאל הזה. ואם דברים מאוד מאוד ארוכים, אני יכול ליהנות מהסימטריה שלהם, אוקיי? ולהחזיר להם בעזרת אמפר, אוקיי? אז אני כבר מבין שהכיוון זה כנראה אמפר. אז אני עכשיו מוחק את הכל, זו אסטרטגיה, זה כאילו איך ראיתי את השאלה והחלטתי עם עצמי מה נכון, מה כדאי לעשות. אז בואו, תזכרו את זה, את הסוף, כי אנחנו נחזור לזה. אז סביר לנו שנחזור לזה, אם פעלנו נכון. אז אנחנו צריכים למצוא את B. סבבה. אז אני מבין שיש פה סימטריה, איזו סימטריה? זאת סימטריה גלילית. כי זה אומר שכל הדברים בתטא לא משתנים. הדבר היחיד שמשתנה זה דברים ב-R, נכון? אם אני כאן, אם אני פה ואני מסתכל, נראה גליל, גליל אינסופי, ככה זה נראה. אבל אם אני כאן ואני מסתכל, אני עדיין נראה גליל אינסופי, או אם אני ממש מולו מסתכל, הכל נראה אותו דבר. אז מבחינה סיבובית זה לא משנה לאן אני אלך סביב הגליל, הכל פחות או יותר אותו דבר. לעומת זאת מרחק, אם אני אעמוד פה, אני אראה וואלה, אני על סוף הגליל. אם אני אעמוד פה, וואי, אני על סוף הגליל השני. וואי, אני בין לבין. וואי, אני בחוץ. אז כן יש פה עניין של המרחק, אוקיי? אז בוא נרשום את חוק אמפר. מה חוק אמפר אומר? מיו 0 כפול I 10, I שחודר לי את מה? את אינטגרל סגור BDL. אז אם יש לי אינטגרל שהוא סגור, זה אומר שקלעתי, בוא נעשה את זה דווקא עגול, זה אומר שקלעתי איזשהו שטח, אז מי ה-I שחודר לי את השטח הזה? זה ה-I שנכנס פה, בסדר? וזה המסלול, זה ה-DL. אוקיי? אז אני רוצה לבחור מסלול שהוא מעגלי, נכון? כי לא אכפת לי מהזווית, אכפת לי רק מהמרחק. נכון? אז אני רוצה להתרחק רדיוס כזה. רוצה להתרחק יותר רדיוס כזה. אז בואו נעשה רדיוס ממש מוגזם. בואו נראה מה קורה. אני ממש הבאתי חישוק ואני הנחתי אותו על הגליל. זה הזה שלי, אז בי אמרנו שהוא תלוי רק ביחידת המרחק. מבחינת תטא, לא מצפה שיהיה שינוי. אז אם הדבר הזה הוא באיזשהו R שהוא קבוע מבחינתי, אז זה יוצא החוצה, בי. של R, נכון? וכאן, מי זה? נשארתי עם אינטגרל DL. מי זה DL? זה R, D, תטא. אני רץ על תטות, עושה שני פאי, קיבלתי היקף מאגר. אז בי שלי שווה שני פאי R. מה קורה פה? מי ה-I penetrate? איזה I חודר לי? אז בום! כל הגליל החיצוני הזה, נכון? הוא חודר אותי ב-I. יש לי פה מיו 0, מיו 0, I, נכון? של החיצוני. אבל אז גם הפנימי חודר לי, הרי כל זה השטח שנוצר לי, נכון? אז גם הפנימי חודר, יש לי I מינוס I. אז כל זה 0. אז כל הדבר הזה זה 0. זה כאן איזשהו קבוע, נכון? אז אני יכול למחוק את זה, יכול לצמצם בזה, נכון? ה-R הזה הוא R ספציפי, קבוע שאני מדבר עליו במרחק הזה, מה קורה, אוקיי? ומה אני רואה? אני רואה ש-B שלי עבור R גדול משני A, נכון? הוא שווה ל-0. כלומר, בחוץ השטף שלי הוא 0. אין שטף. שכוח מזה. בסדר, אין בעיה. מה קורה בין לבין, אוקיי? אז אני משאיר את אותו ציור, נכון? בואו נעשה את זה, את זה ואת זה נמחוק. כמה שנרשום את זה יותר ישר. אז כאן נשארתי עם VR. שני פאי R, ועכשיו אני בוחר R אחר. איזה R אני בוחר? R שהוא בין לבין. בין לבין. למשל, כאן. אני צריך את זה יותר למטה, שבואו אני בוחר אותי R כזה. R שהוא בין הקליפה הזאת לקליפה הזאת. בסדר? בין A לשני A. מה אני מקבל? אז מה יש לי פה בצד הזה? יש לי מיו 0, נכון? וכאן I penetrate. מי ה-I שחודר אותי? תראו, ה-I החיצוני עכשיו לא מזיז לי. לא עובר בשטח שלי. הכל טוב, לא נכנסתי לטריטוריה. אבל ה-I של הגליל הקטן כן נכנסתי לטריטוריה.
אז הוא כן קיים. ומה קיבלנו? קיבלנו תוצאה מעניינת. קיבלנו ש-B עבור R שהוא בין לבין, הוא בין A לשני A, למה הוא שווה? הוא שווה לשני, ל-μ0i, μ0i חלקי שני פאי R. אתם כולכם, איי, זה מוכר לי, נכון? זה כזה של טייל. בסדר, נו. כאילו גליל אינסופי, זה דק מאוד, זה טייל. אז זה הסיפור פה. אז בעצם קיבלנו את השדה של טייל, מי שראה את זה מיד, אז זה מה שקורה פה. ומה הכיוון של השדה הזה? לא אמרתי את זה, לא התייחסתי לזה, וזה רע מאוד, כי זה מאוד חשוב להתייחס. כאן יש בעצם מכפלת דוט, אוקיי? כל מי שרצה לשאול את זה, להתאפק עם, לכתוב את התגובה, אז הנה זה מגיע. אז אם אני עושה את כלל יד ימין, אני רואה שהזרם, כל הזרמים שלי הם למעלה. אז הכל פה בקשת, נכון? הכל פה כאלה, כל הזרמים הם כאלה, כלומר, או נכנסים לדף, או יוצאים מהדף. נכנסים לדף, יוצאים מהדף, אותו דבר פה. נכנסים לדף, יוצאים מהדף, ואם אני מסתכל על הגליל, אז נכנסים לדף איפשהו, ויוצאים מהדף במקום אחר. אז הכל צריך להיות בכיוון הטנגנציאלי, שזה הכיוון של תטא. גם דיאל שלי הוא בכיוון תטא, אז הם באותו כיוון. אז אין עם זה בעיה, אז מכפלת הגדלים. הקוסינוס ביניהם הוא אפס, וזה יכולתי להוציא החוצה, אוקיי? אני יודע שלחלק מכם זה בסיסי, אבל אני תמיד מזכיר את זה, כי זה חלק קריטי. כי המעברים האלה מאוד עדינים, והרבה מהם מדלגים עליהם. אז אני בכל זאת אוהב להגיד אותם. אז זה הסיפור פה עם הבי ועם הדי אלה מוצאתי החוצה. יפה מאוד. אז מה אני רואה? אני רואה שיש לי בחור כזה, ומה הכיוון שלו? הכיוון שלו, נכון? הוא נקבע לפי הדבר הזה. הוא נכנס, הוא בעצם חי עם הזווית. בסדר? הוא גם בכיוון תטא. הבחור הזה הוא גם בכיוון תטא. כל הסיפור הזה. מעולה. נשאר לנו רק מקום אחד לשאול מה השדה בעולם. שזה מה קורה בתוך החבוב הזה. אז בתוך החבוב הזה אין שום זרם שפורץ לי. נכון? מקודם היו לי שני זרמים. בחוץ, בחוץ, בחוץ. נכון? כאן. היה לי גם I וגם עוד I. אז הם אכלו אחד את השני. עכשיו אין לי מישהו שאוכל אחד את השני. פשוט אפס כי אין זרמים. נכון? זה לבחור את הבת. זה, אם נמשיך את הגליל. זה לבחור את הבת שהיא כזאת. היא בתוך A. אז אני רואה שעבור B, R, R קטן מ-A, זה 0, מצמצם בחבוב הזה, אז זה שווה 0. אז אני מחזיר אותנו לשאלה של השטף המגנטי. זוכרים עכשיו? שאלו מהו פי B, נכון? שאלו מה זה. כי לא שאלו מה זה באופן ישיר, אבל הבנו שזה החבוב שצריך למצוא. אז אמרנו שיש פה איזשהו B ויש פה איזשהו DA, ולא ידענו להחליט מה יהיה ה-B שלנו, כי לא ידענו מה ה-B, אז עכשיו אנחנו יודעים, וגם DA לא ידענו איזה שטח לבחור, כי לא ממש הבנו איפה כל הסיפור הזה קורה, נכון? איפה יש פה שדה בכלל, אז איפה להציב את השטח. אז עכשיו זה די obvious, נכון? בואו ננקה פה קצת. למה זה obvious? כי גילינו שאם זה הגליל שלי, אז כל השדה שלי הוא באיזשהו כיוון תטא, הוא נכנס פשוט לכאן, פה אין שדה, אין שדה, וגם פה אין שדה. חבר'ה, זה מזכיר לכם משהו, הדבר הזה? לי זה מזכיר קבל, נכון? זוכרים קבל? קבל, בוא נעשה סתם קבל גלילי. אז מה אנחנו רואים בקבל גלילי, נכון? שכאן יש שדה, וכאן אין שדה. אין ואין, נכון? אם זה חלול, דבר הזה. אין ואין שדה, נכון? שדה הוא רק חי פה, הוא חי בצורה כזאת, אבל הכיוונים קצת אחרים. או לצד השני, תלוי איפה הפלוס, איפה המינוס. נכון? זה מה שקורה לנו. גם בקבל לוחות, מה קורה לנו? כאן יש שדה, ובחוץ אין. אין ואין. נכון? זה ב-C, קבל. C קבל גלילי. אז אתם מבינים שהנוסחה הזאת של PIL ו-Q שווה CV, זה בעצם אותו סיפור מנקודת מבט שונה. אוקיי? בגלל זה חצי הראשון של הקורס הוא יותר קשה מהחצי השני. חצי השני מאוד חוזר על הדברים. פשוט כיוון חשיבה אחר, אבל זה אותו סיפור. אז ברור שהשטח שאני אבחר, זה יהיה השטח הזה. אני אבחר שטח שהוא כזה. איזה גודל הוא יהיה? איזשהו גודל כללי L, נכון? הרי אני רוצה לאיזושהי יחידת אורך, אז בחרתי L, והגודל הזה הוא A, נכון? כי זה שני A פחות A. סבבה, אז אני פחות או יותר יודע. אז מה זה ה-DA הזה שלי? DA הזה שלי זה יחידת DR, נכון? זה ה-DR, אני רוצה להגיע מ-A לשני A, נכון? פה זה F, פה זה A, פה זה שני A, אז זה כאילו זה המרחק ביניהם זה A, DR, אבל אני צריך עוד יחידת גובה, שזה DZ,
נכון? שה-DZ בעצם יבנה לי את ה-L הזה. מעולה, וגם יש לי את B, נכון? החיים טוטים, יש הכל. בואו נפתור. אז למה פי בי שווה? פי בי שווה לדבר הזה, אני מוציא קבועים החוצה, נכון? שני פאי. אני יכול לרוץ על אינטגרל על Z, נכון? אין פה שום דבר שתלוי ב-Z, זה ייתן לי פשוט L. אז גם את ה-L הזה רשמתי פה בחוץ, נכון? ונשארתי עם אינטגרל על 1 חלקי R. 1 חלקי R, באיזה מרחקים אני רוצה את השטח הזה שלי? זה מ-A לשני A, DR, נכון? זה הסיפור שיש לי פה. אני מוחק את זה. אז לכמה אינטגרל הזה שווה? אז 1 חלקי R זה LAN R, זה האינטגרל שלו. ויש לי LAN שני A פחות LAN A. אז בלאנים אני יכול לעלות רמה, חיסור הופך לחילוק, נכון? או חיבור הופך לכפל, יכול לאגד אותם בתוך הלאן. אז כל הסיפור הזה הוא שווה ללאן של, במקום חיסור הלאנים, אני עושה חלוקת הלאנים, חלוקת הארגומנט של הלאנים. ה-A נופל, אז הלאן 2, חמוד. חבר'ה, אם יש כבר בתשובות לאן 2, להציץ, להסתכל, יכול להיות שזה כבר סוגר את הפינה. אז לאן 2 מעולה. אז בסך הכל, מה השטף B שלנו? פי B שווה מיו 0, I, L, שני פאי, ויש לי פה גם LAN של 2. מעולה, ואני עכשיו, אני הולך אחורה עכשיו למה שאמרנו בהתחלה. מה שאלו אותנו? שאלו אותנו מה זה L, נכון? חלקי יחידת אורך. אז אנחנו יודעים שיש את הנוסחה פי B שווה I, L, נכון? אז אנחנו רוצים את L, אז זה פי B. חלקי I, ואנחנו רוצים גם את L ליחידת אורך, אז אני גם מוסיף פה יחידת אורך, חלק את שני אגפים ב-L, אז בעצם L שלי, L, שווה לחלקי יחידת אורך, זה לקחת את זה, לחלק ב-L ולחלק ב-I, זה נותן לי מיו 0, LAN 2, יצא ביטוי ממש חמוד וקטן, שני פאי. בסדר? זו התשובה. זה גם התהליך מחשבה של איך החלטתי לפתור את זה, איך ניגשתי, מה קפצתי לראש, מה עשיתי, חבר'ה זו שאלה מעולה. דבר ראשון, גלילים ואמפר זה משהו שכל הזמן מקבלים, כל הזמן זה לא נגמר, כל בחינה, אם לא עד במועד א' זה יהיה במועד ב', אם לא עד במועד ב' זה היה במועד א', זה כאילו משהו שתמיד יש, אוקיי? אז מאוד מאוד שווה גליל בתוך גליל, איזשהו סיבוך חמוד כזה, כדאי להכיר. ופה גם רצו ככה, לא רק אמפר, לא הספיק לבוחנים, גם רצו לשאול על L, וששואלים על דברים אינסופיים, אוהבים לשאול על, תן לי את זה לאיזושהי יחידת אורך, נתן לך את האינסופי כדי שתוכל להשתמש באמפר, שיהיה לך קל יותר בחיים, אז אני לא יכול באמת לשאול אותך מה זה L, אז תן לי בבקשה ליחידת אורך, שנבין פחות או יותר איך הגליל האינסופי הזה מתנהג. חבר'ה, שאלה מעולה. אם משהו לא היה ברור, אם רצתי קצת מהר, אם היה פה איזה מעבר שלא יודע, ככה חמק, ככה מההבנה שלכם, בסדר, יש לו תגובות, להיכנס למטה, להגיב. אם הסרטון הזה עשה לכם טוב ועזר, נו בלייק. אם הערוץ עוזר לכם, חבר'ה, מאוד יעריך סאבסקרייב שלכם, לעשות מנוי לערוץ פה למטה. אז חבר'ה, מעולה, שאלה מעולה. אם יש לכם עוד שאלות, אתם מוזמנים לשאול. וזהו, נתראה בסרטון הבא. יאללה, בהצלחה.